מכבי תל אביב, אלופת ישראל, מסתערת שוב על גביע אירופה לאלופות. ערב טוב לכם מיד אליהו. מכבי תל אביב ניצבת הערב לפני המשוכה השמינית שלה בבית הגמר על גביע אירופה לאלופות. והמשוכה הזו, למרות שהיא כאן ביד אליהו, איננה משוכה נמוכה או קלה כלל בעיקר. זוהי אלופת יוגוסלביה, קבוצת פרטיזן בלגרד. בשביל פרטיזן זהו משחק של להיות או לחדול. וכאשר קבוצה כזו נלחצת אל הקיר, אינך יכול לנבא מראש אם ההכרח לנצח יכתיב לה משחק טוב במיוחד, או שמה השחקנים לא יעמדו בלחץ הנפשי ובלחץ על העצבים. השחקנים הבולטים של פרטיזן בלגרד אינם חסרי ניסיון בזירה הבינלאומית. למשל בובן פטרוביץ', 2 מטרים ו-5 סנטימטרים, שחקן מצטיין של נבחרת יוגוסלביה. אבל יש לזכור שחסר כאן שחקן מפתח אחד, וזהו הרכז זורן סלבניץ' בן ה-32, שחזר לאחר שנתיים בבדלונה לקבוצת פרטיזן בלגרד, אבל הוא נשאר ער במלון ולא הגיע לכאן ליד אליהו, הוא שוכב שם עם חום גבוה ולא ישחק. יש אומרים שזה רע לפרטיזן, רלף ליין אומר זה טוב לפרטיזן, מכיוון שסלבניץ' קצת חלש בזמן האחרון, חסר לו קצת מחץ וקצת מהירות. אבל האיש בפרטיזן בלגרד, וזה האיש שכל קבוצה באירופה חוששת ממנו, הוא השחקן מספר 15, הלו הוא דראז'ן דלי פאגיץ'. אנחנו ליקטנו קטע קצר למענכם כדי לערוך היכרות מחודשת עם השחקן הזה, דראז'ן דלי פאגיץ'. דלי פאגיץ'. דלי באסיץ' מתחת לסל, דלי פאגיץ'. צמד חמד, דלי באסיץ', דלי פאגיץ', שניים שתי נקודות. יד זהב לדלי פאגיץ'. האיטלקים עברו לשמירה אישית, אבל היוגוסלבים עלו ליתרון שוב של 14 נקודות. דלי פאגיץ'. אנחנו רצינו להחליף כמה מילים עם דלי פאגיץ' לפני המשחק, אבל הוא דובר אנגלית רעה מאוד, הוא משחק כדורסל יותר טוב, והוא סירב להתראיין לפני המשחק. אם מכבי תל אביב, וכאשר מכבי תל אביב תנקוט בהגנה או שמירה אישית, לו סילבר יהיה כנראה איש שיצטרך לעצר את צעדיו של דלי פאגיץ', וזוהי משימה לא קלה, למרות שסילבר קצת גבוה ממנו, ודלי פאגיץ' יש פריצה חזקה מאוד, הוא בנוי בצורה אתלטית, והוא קולע היטב גם מרחוק וגם בכניסה לסל. שני משחקים בבלגרד נסתיימו בצורה חסרת מזל לגבי היוגוסלבים, חוסר מזל, או אולי מליניאק יגיד יותר מאוחר, חוסר תרגול מספיק למצבים מיוחדים כאלה. בשני המקרים היה הכדור של פרטיזן בלגרד ל-15 השניות האחרונות, והיתרון של הקבוצה, וכאן טעו השחקנים שלה. נגד מכבי תל אביב, מיקי ברקוביץ' חטף כדור מסר לאונסי פרי, שקלה את סל הניצחון בנקודה למכבי. ובשבוע שעבר, מצב דומה. פרטיזן הייתה זקוקה לניצחון ב-17 נקודות על סקוויפ קנטו. כך היה המצב גם, 17 נקודות היו לפרטיזן בלגרד. הבה נזכר בשניות הסיום של המשחק הזה, נראה מה קרה לפרטיזן בלגרד באותן 15 שניות לפני שבוע אחד. זהו ריסטנוביץ' שקיבל את הכדור ונחסם על ידי ברניה. עכשיו האיטלקים בהתקפה, סל שלהם יחרוץ את המשחק, אינוצ'נטין מספר 4 זורק את הכדור וקולע ומקטין ל-15 נקודות של פרטיזן בלגרד. זכרו אם כן שוב, אנחנו נצפה בזה פעם נוספת, הכדור היה של היוגוסלבים, לאחר העבירה שאנחנו רואים עכשיו ונראה, הנה הכדור בצד, 15 שניות ליוגוסלבים, ריסטנוביץ' קיבל את הכדור, החליט ללכת לסל במקום לבזבז זמן, הברניה האיטלקי חסם, והאיטלקים הצליחו לקלוע סל ולנצח במשחק הזה. הנה שוב
זה המצב, גבירותיי ורבותיי. שתי טעויות בתוך זמן קצר של המאמן צ'ושקוביץ, למרות שהוא אומר שההוראה שלו הייתה להחזיק את הכדור 10-12 שניות ואז לזרוק. ניסטנוביץ' לא הבין את המהלך הזה, הלך אל הסל, הוא נמוך מברניה ב9 סנטימטרים, והחסימה הייתה חסימה טובה. הערב תנסה פרטיזן בלגרד לא לטעות כאן ביד אליהו ותנסה לנצח, זה הסיכוי היחיד שיש לה, אבל צריך לזכור שמכבי תל אביב לא הפסידה ביד אליהו במשך 5 השנים האחרונות. עד לפתיחת המשחק המעניין הזה, מכבי תל אביב, פרטיזן בלגרד, נותרו לנו עוד כמה דקות. אנחנו ננצל את הזמן כדי לצפות בקטע כדורגל אנגלי. זה יהיה ליברפול נגד קובנטרי, ויתאר מן האולפן גיאור עצור. קובנטרי משחקת בתחלת, ולאלה הצופים בשחור לבן בתלבושת הבהירה. ליברפול חזרה בשבת למגרשה אנפילד לאחר שני הפסדי חוץ רצופים. בצ'לסי הודחה מהגביע בהפסד 0-2, ובתוצאה דומה הפסידה בליגה. אם היא מנצחת הערב, יכולה להרשות לעצמה את הלוקסוס המפוקפק של הפסדים במשחקים הבאים נגד ברסלונה בשבוע הבא ונגד קנטו, בקנטו באיטליה, המשחק האחרון בבית הגמר. מכיוון שאם מכבי תל אביב מנצחת הערב, היא זוכה בשתי נקודות, יהיו לה 16, עוד שני הפסדים, 18, וזה בהחלט מספיק כדי להיות בגמר, בראש הבית. לפרטיזן בלגרד, ניצחון הערב הוא אוויר לנשימה. גם אז לא בטוח שפרטיזן תצליח להגיע לגמר, מכיוון שקנטו ניצחה אתמול את פנתנאיקוס באתונה 103-72. כזכור לקנטו יש יתרון נקודה בסיכום שני המפגשים עם פרטיזן בלגרד, ואם יהיה להם מספר זהה של נקודות בטבלה, קנטו תעפיל לגמר מול מכבי תל אביב. כך שפרטיזן בלגרד נמצאת במצב נחות מבין השלוש, מכבי, קנטו, פרטיזן. זה לא אומר שהמשחק הערב יהיה טיול של ערבית למכבי תל אביב. פרטיזן בלגרד, גם בלי סלבניץ' החולה, היא קבוצת כדורסל מעולה. אריה ליניאק, מה אנחנו יודעים על פרטיזן בלגרד? ובכן, פרטיזן בלגרד השתלבה השנה האחרונה בבית הגמר של גביע אירופה לאלופות, אבל היא כבר מספר שנים נמצאת בצמרת הכדורסל האירופי. מספר שחקנים השתנו שם, שחקנים נוספים הצטרפו, בעיקר בולט דלי פאגיץ', שאותו ציינו השבוע כל העיתונים, ראינו אותו גם בטלוויזיה, 100 נקודות קלה השבוע בשני משחקים בגביע אירופה ובליגה היוגוסלבית, הנה הוא בתמונה, דלי פאגיץ', שחקן, אני חושב, היחיד באירופה אשר זכה לחוזה בכדורסל המקצועני האמריקני מבלי להיבחן כלל. הציעו לו חוזה מהבוסטון סלטיקס והוא דחה את ההצעה. הוא שירת לפני כ3 שנים בצבא היוגוסלבי וחלה אצלו ירידה בכושר. בשנה שעברה הוא שיחק בקררה ונציה, קבוצה איטלקית, וחזר השנה ליוגוסלביה, ולמרות גילו המבוגר יחסית 31, כנראה שאימונים בקצב שהוא מתאמן בהם, החזירו אותו חזרה לכושר. יחד עם הניסיון הרב שלו, הוא זכה במדי נבחרת יוגוסלביה במספר אליפויות עולם ואירופה. אין שום ספק ששחקן כזה יכול בכוחות עצמו, כפי שעשה בשבוע שעבר מול קנטו, לנצח משחק. ולו סילבר יהיה השחקן שעליו תוטל הערב המשימה לשתק את דלי פאגיץ'. נראה באיזה מידה הוא יעשה את זה ולאיזה עזרה הוא יזכה מהשותפים שלו לקבוצה. בסך הכל יש תופעה די מעניינת השנה. מכבי תל אביב לא הפסיד עדיין משחק, וממשחק למשחק אומרים שהשבוע, הניצחון השבוע יעלה את מכבי לגמר. מכבי מנצחת ועדיין לא מגיע לגמר, אבל הערב כפי הנראה ניצחון יבטיח בסופו של דבר את העלייה לגמר. השאלה הגדולה נגד מי לשחק, נגד מי מעדיף רלף קליין או מי השחקנים מעדיפים לשחק, זאת הם אולי יענו, אבל רק בגמר נוכל לדעת אם האימור על אחת משתי הקבוצות בסופו של דבר יצליח. אנחנו מקבלים כאן ידיעה שהשעון החשמלי שמפעיל את הלוח התקלקל בינתיים ואי אפשר להתחיל במשחק, ואנחנו ננצל את הזמן כדי לשמוע באמת תשובה מי רלף קליין, מאמן מכבי תל אביב. אנחנו מחכים עד אשר נתארגן לשמוע מה אומר רלף קליין. יש לי הרגשה שרלף קליין יעדיף את פרטיזן בלגרד על סקוויד קנטרו מכמה סיבות, אבל האם באמת כך? ליד רלף קליין נמצא אורי לוי, ואורי לוי ישוחח איתו. רלף קליין, זה לא הפגישה הראשונה שלך עם הכדורסל היוגוסלבי, מה מאפיין את הכדורסל היוגוסלבי? היוגוסלבים בדרך כלל הם השחקנים הטובים באירופה, וזה אפשר להוכיח ב1-2. דלפשיש משחק בספרד, הכי טוב בספרד. קיצ'נוביץ' משחק באיטליה, הכי טוב באיטליה.
ולפאגיץ' מספר שנים מספר אחת באירופה. מבחינה מקצועית, על המגרש, איך משחקים? הם משחקים כדורסל חופשי, חזקים מאוד, אתלטים קופצים גבוה. והמשחק שהם לא מתורכם במיוחד, אבל יש להם אחוז קביעה, וממש קופצים גבוה מאוד, אתלטים, סופר אתלטים. וזה יתרון עצום לגבי קבוצות אחרות, שבדרך כלל גם אצלנו, השחקנים שם הם לא בנויים כי יוגוסלבים. הם לא חזקים במיוחד בגוף, אבל הם בנויים גבוהים, רזים, והם קופצים יוצא מן הכלל. פרטיזן היום ללא זורן סלבניץ', וזה ודאי מקל עליך. ההפך הוא נכון. סלבניץ' זה שחקן שמחזיק את הכדור הרבה זמן, וזה דווקא לטובתנו, ואני מניח שהשחקן שיכנס במקומו ישחק הרבה יותר מהר, וזה יכול להיות סך הכל יותר מסוכן. אבל האמת היא שלסלבניץ' יש הרבה מאוד ניסיון, ואם המצב יהיה קריטי לקראת הסוף, בלי שום ספק שהוא יהיה חסר להם. וישנה כמובן הבעיה של דלי פאגיץ', איך עוצרים אותו? אפשר לרצות אותו עם טנק, אבל זה לא מתקבל על כדורסל. תראה, אני מניח שאנחנו לא ניתן לו לקלוע 45-55 נקודות, אבל במשחק הזה הכל תלוי ביכולת שלנו, ואם אנחנו נשחק משחק טוב בהגנה ובהתקפה, ובעיקר נתחיל טוב את המשחק, ייתכן מאוד שזה ייתן לנו יתרון לקראת הסוף. יש שחקנים במכבי תל אביב שקיבלו הוראות מיוחדות, תפקידים מיוחדים במהלך המשחק הזה? הוראות לחוד וביצוע לחוד, יש הוראות, לפי ההוראות אנחנו קרסנו כבר את דלף אגיד שנצחנו את המשחק, אבל במגרש קורים דברים אחרים לפעמים. אני מקווה שהפעם יבצעו את ההוראות בצורה נכונה. המטרה העיקרית זה בעצם לא לאפשר לקבל כדור לדלף אגיד. ברגע שהוא מקבל את הכדור הוא כבר יגיע לקליעה, ואני מסתכל עליו עכשיו בחימום, הוא לא מפספס. אז זו הנקודה העיקרית, אבל הבעיה שלנו זה שחקן נוסף מאריץ' שהוא קולע מצוין באזור קו, באזור הפאול, וגם אותו נצטרך לעצור. אנחנו ננסה אולי שמירה מתורכמת מסוימת, לא בהתחלה אלא לקראת המחצית, ואני מקווה שזה יצליח. אני מקווה שנוכל לנצח בלי הדברים האלה, אבל אני ממש מפחד מהמשחק הזה. רלף, ישנה כמובן הבעיה שכולם דיברו עליה השבוע. את מי אתה מעדיף בגמר, קנטו או פרטיזן? אני מעדיף את מכבי תל אביב קודם כל. אז בואו נגמור את המשחק הזה ואנחנו נהיה בגמר. אז משחק גמר זה סיפור אחר, זה משחק אחד, ואם אני אומר אפילו שאני מעדיף את פרטיזן, אז זה יעזור לי משהו. קודם כל בואו ננצח. אנחנו לא ניתן משחק ולא נתנו משחק, ואני לא חושב ש... אפילו אם היינו בטוחים שבגמר היו לוקחים ונגד קנטו מפסידים, אני לא הייתי מסכים לדבר הזה. זה לא לפי האופי של הקבוצה שלנו. אנחנו עולים כל משחק לנצח, ואנחנו נעשה ממש גם הפעם לנצח. אני רק מקווה שאנחנו ננצח, אחרת יגידו, הנה עשינו תרגיל. אין שום מחשבה של תרגיל ולא יהיה מחשבה של תרגיל. אנחנו נשתדל לנצח. רלף קליין, תודה רבה לך, בהצלחה לך ולשחקנים. תודה. ובכן, מכבי תל אביב מחכה יחד איתנו ויחד עם פרטיזן בלגרד עד שיתוקן שעון המזכירות, לוח התוצאות של המזכירות, והכרוז יוכל לקרוא לקבוצות לרדת ואחר כך להתייצב על המגרש למשחק עצמו. זה יהיה המשחק הרביעי בין מכבי תל אביב לפרטיזן בלגרד, והלוח מורה שעד עכשיו מכבי תל אביב גברה על פרטיזן בכל המפגשים עד הנה. בעונת 80, ניצחון למכבי תל אביב כאן ביד אליהו 87-71, ניצחון גם בבלגרד 95-91, והעונה בבית הגמר על גביע אירופה 84-83 למכבי תל אביב, ניצחון בנקודה. עדיין מכניסים מברגים, מסובבים, מתקנים את המכשיר המסובך הזה, אבל לא מצליחים למצוא היכן נמצא הקצר, קורצ'לוס. ולאז היה מליניאק, אם לא יצליחו לתקן את המזכירות, מה יהיה אז? לפי מה שאני רואה, הביאו כרגע למזכירות מזכירות ידנית שאיננה מחוברת. אנחנו רואים את המכשיר הקטן. אני פוחד שזה לא יעבוד בסדר. ברגלה, אתה תחליט, תעשה מה שאתה רוצה. הנה, ברגלה, זה בסדר, זה אוקיי. ה-30 שניות עובד, התוצאות עובדות, הפאולים האישיים והקבוצתיים עובדים.
בעצם הכל עובד חוץ מהשעון. אנחנו ניקח אותו. מה? מצטים זה לא עובדים. כל הפיקוד לא עובדים. לא משנה, לזה יש לנו, איך קוראים לו, כאן רישום, מה זה משנה? עובדים? לא עובדים. אל תדאג. גם העבירה לא עובד, ישראל. הפאולים לא עובדים. הנה, הוא ניסה. ובכן, כמו שאתם שומעים, יש ויכוחים בין אנשי מכבי תל אביב לבין אנשי המזכירות עם המכשירון הקטן הזה שהביאו, המכשיר הידני מסוגל למלא את מקומו של הלוח הגדול עם לב. בינתיים עדיין אין הסכמה, ואנחנו מחכים יחד איתכם לניצחון ה-101 של מכבי תל אביב בגביע אירופה. עד עכשיו 100 ניצחונות מתוך 167 משחקים. להזכירכם, הפסד הבית האחרון היה כאן ביד אליהו, עונת 76-77, למוביל ג'ירג'י ברזה, 102-79. בינתיים השחקנים מתחממים, אבל הקפטן התל אביבי, לו סילבר, מוכן ליד כתבנו אורי לוי, ואנחנו נשמע מה יש לו לומר. לו סילבר, כמה רגעים לפני המשחק, מה היה דרך לדעתך לעצור את פרטיזן בלגרד? אני חושב שיש לה שחקן מפתח אחד שהוא... השם שלו זה ג'רזן דלה פאזס, בטוח שאנשים שעוקבים אחרי כדורסל מכירים אותו. אנחנו ננסה למנוע ממנו לקבל את הכדור, ואז יש לנו סיכוי לעצור אותו, אם אין לו את הכדור. אם יש לו את הכדור, אז מתחילים את הבעיות, מתחילות הבעיות, אבל אם הוא כן מקבל את הכדור, אם אני אשמור עליו, אני אשתדל לרחוץ אותו ולקדרם יד שמאל. זאת אומרת, לא לתת לו ללכת על היד הטובה שלו, אלא לרחוץ אותו ללכת לצד שמאל, בגלל שהוא חולה עם יד ימין, ולהוציא אותו מהשגרה שלו במסגרת המשרד. סילבר, בהצלחה ותודה רבה לך. תודה לכם רבותיי. בינתיים הוסכם מה שהוסכם לגבי המכשיר הידני. אנחנו מקווים שהוא יעבוד היטב ולא יהיו בעיות טכניות במשחק הזה, כי גם כך הוא משחק מסובך למדי. האולם ביד אליהו בדרך כלל במשחקי גביע אירופה מלא מפה לפה, אלה כרטיסי מנוי, ומכבי תל אביב יודעת עוד לפני פתיחת המשחק ש10,000 איש, רבבה שלמה, תשב כאן. אתם לא רואים כיסא אדום, כלומר כיסא פנוי, ואם יש אחד זה מישהו שירד להסתדר קצת ומיד ישור. 10,000 איש מחכים, והנה הצגת השחקנים, ועולה ראשון ליוגוסלבים, הקפטן דראז'ן דני פגיץ'. מספר 5 היה זורקיץ', הוא המחליף של סלבניץ', בדרך כלל שחקן צעיר. איסטנוביץ' שעלה שלישי, לוחץ עכשיו יד, הוא השחקן שפספס במשחק נגד קנטור. קרקז, מספר 7. מספר 8 הוא בובן פטרוביץ', 2.5 מטרים. מספר 10 הוא מילנקו סבוביץ', 2.7 מטרים, והרשימה עוד לא נסתיימה בעניין הגובה. מספר 11, יודרק מריץ', 2.6 מטרים, בן 23, הוא קלה 21 נקודות נגד מכבי בבלגרד. גורן גרבוביץ', מספר 12, 2.2 מטרים. מספר 14 הוא ארסניה פשיץ', 2.2 מטרים, 16 נקודות נגד מכבי תל אביב. מאמן הקבוצה הוא בוריסלב צ'ורקוביץ', בן 48. זוהי פרטיזן בלגרד. ועכשיו למכבי תל אביב. לו סילבר, הקפטן מספר 12, קלה 21 נקודות לסל היוגוסלבי שם. עווד לסוף הצטרף השנה למכבי תל אביב, יליד פילדלפיה. ג'ק צימרמן, שבא מדייטון אוהיו, העונה הראשונה במכבי, עונה טובה לשחקן הזה. יהיו לו עוד הרבה עונות טובות. האיש מתחלף לעיתים עם ג'ק צימרמן, מוטי אורסטי, בן 27. אולסי פרי, למרות שסבל השבוע משפעת, הצטרף לחברים, הוא כאן. מיקי ברקוביץ' קלה 14 נקודות בבלגרד, בן 28 בשבוע שעבר. חנן קרן שוב על המגרש, מספר 10. חיים מרקוביץ' הנמוך שבחבורה, 1.78 מטר, מהיר מאוד. משה הרשקוביץ' משרת בצבא, 1.97 מטר. ואין צורך להציג את האיש הזה. ארל וויליאמס, 2.3 מטרים, קופץ כמו 2.15 מטרים, 876 נקודות בגביע אירופה עד היום.
טל קליין מאמן את מכבי תל אביב, טל ברודי עוזר למאמן. השופטים במשחק היום הם ריצ'רדסון מאנגליה, השופט ראשי, טורן מטורקיה, והמשקיף דוד מצרפת. לפני המשחק יהיו כמה שניות של דומיה לזכרו של אריה קנדיוטי, זיכרונו לברכה, שחקן כדורעף במכבי תל אביב, שנפטר בשבוע שעבר בעלומיו בגיל 22. גבירותיי ורבותיי, אנחנו כאן מוכנים לפתיחת המשחק. יהיה לנו בעיה קלה עם זמן המשחק, אנחנו נצטרך לשאול את המזכירות מדי פעם כמה זמן בדיוק נותר, מכיוון שלנו אין שעון עצר כמו שלהם. אבל מה שחשוב בעיקר, אנחנו מקווים, היא התוצאה וההפרש. הנה הקבוצה היוגוסלבית מחליפה חולצות, היא תהיה בכל זאת בתלבושת שחורה כמו שהבטיחו לנו, לעומת הצהוב של מכבי תל אביב. וויליאמס משוחח עם הרווי לסוף. לסוף הוא 2.9 מטרים. אחת הבעיות של השחקן הזה, נדמה לי אריה מליניאק, שהוא קצת רך, הוא לא מספיק קשוח במשחק שלו, האם זה כך? אחת הבעיות של הרווי לסוף זה שמשווים אותו לארל וויליאמס ולאוסי פרי. ברור שהוא פחות מהיר מהם, פחות אתלטי, ואולי לא כל כך מתאים לסגנון המהיר של מכבי תל אביב. אבל במצבים מסוימים הוא יכול להביא הרבה תועלת, למשל היום כאשר אוסי פרי איננו בכושר פצוע, הוא מחליף אותו ונקווה שיעשה עבודה טובה. ועכשיו דומיה לזכרו של אריה קנדיוטי, זיכרונו לברכה. כדאי לשים לב בקבוצה היוגוסלבית לכמה שחקנים, על דליפאגיץ' דיברנו, על מריץ' דיבר על קליין מספר 11, פטרוביץ' מספר 8, ריסטנוביץ' מספר 6, ולהזכיר לאלה שהצטרפו אלינו עכשיו שסלבניץ' חולה בחדרו במלון. משחק בקבוצה הפותחת של היוגוסלבים גם מספר 12, גורן גרבוביץ'. אחד המשחק, מכבי תל אביב תתקוף את הסל שמימין, הכדור הראשון אלו סילבר, חופשי לזריקה ראשונה, חלק ונקי, סילבר פותח בקליעה טובה. הכדור אצל טלי פאגיץ' עכשיו. רכז המשחק, ריסטנוביץ' מספר 6, מקבל עכשיו את הכדור, פטרוביץ'. מכבי תל אביב פתחה באזורית, ויש שריקה לעבירה. לא, שלוש שניות. הכדור של הרווסטי. סילבר עכשיו. מסירה לוויליאמס, עדיין לא יכול לזרוק, עכשיו מנסה בפליאת ניטור, לא הצליח, הכדור החוזר של מספר 12, גרבוביץ'. גורן גרבוביץ', 2.2 מטרים. הכדור של ריסטנוביץ'. נימה עכשיו למריץ' מספר 11, פליאה טובה. 2-2. עכשיו מכבי תל אביב, דק כדור במסירה לא טובה של לסוף. ודלי פאגיץ' שהחמיץ את הזריקה הראשונה שלו במשחק. הכדור של היוגוסלבים. ריסטנוביץ'. עדיין קשה ליוגוסלבים לחדור. רחוק, ריסטנוביץ' החמיץ. הכדור של וויליאמס. ברקוביץ' עכשיו, אל הרו-אסטי. וויליאמס כבר בעמדת הציר שלו, יצא מתחום שלוש השניות, הרו-אסטי עם הכדור. עכשיו הוביל לסוף, מספר ארבע.
טוב לאר וויליאמס. זריקה רעה מאוד של אר, נחסם. הכדור של היוגוסלבים, עדיין 2-2. איסטנוביץ' עם הכדור. גבוה בשביל רכז, 1.95 מטר. החטאה, הכדור חזר אל מריץ' וחוץ לטובת מכבי תל אביב. שחקני פרטיזן כבר מסודרים בהגנה, הרואסטי ינהל את ההתקפה. ניסיון חטיפה של גרבוביץ'. וויליאמס נלחם קשה, הכדור הזה צריך להיות שלו. היה שלו הולך, שבריר של שנייה. עדיין 2-2. פטרוביץ' מתחת לסל, וחטיפה יפה מאוד של הרואסטי, מכיוון שפטרוביץ' היה שם בדרך אל הטבעת. הכדור של ריסטנוביץ'. עכשיו דלי פגיץ' הולך, הולך, הולך. מכניס את הכדור פנימה, הסל הראשון של דלי פגיץ' במשחק. הרואסטי עם הכדור. 4-2 לפרטיזן בלגרד. סילבר מסתובב, מסתובב, מוצא פינה, מקבל. לסוף עכשיו. וויליאמס לחפש למי למסור. עדיין אין לו לניסור, הולך לבד בוו, יפה מאוד. כשוויליאמס עולה לבד כזה, אין מי שיכול לעצור אותו באירופה היום. עבירה ראשונה למיקי ברקוביץ', ניסיון חטיפה מדראז'ן דלי פגיץ'. הכדור יהיה מן הצד. שוויון 4. גרבוביץ' בא להוציא את הכדור. אל ריסטנוביץ'. פטרוביץ' ממתין, מקבל. דלי פגיץ', כדור נקי ויפה. פתיחת המשחק, 6-4 לפרטיזן בלגרד. מכבי תל אביב פתחה את המשחק הזה בשמירה אזורית, אבל השחקנים בשבע עיניים פוקחים עין על דלי פגיץ'. למרות זאת הוא מצליח לקבל את הכדור ולקלוע. המשחק של מכבי הוא לא כך מורגן בהתקפה, זריקות די קשות, אבל בינתיים שוויון, זו עירת פתיחה ואי אפשר להצביע מכך שום דבר לגבי ההמשך. הגדול של דלי פגיץ' הכניס אותו לפטרוביץ', שחקן גבוה ומהיר תנועה. עכשיו פנימה למריץ', ויש ריקה לשלוש שניות של מריץ', הוא בילה שם את כל הערב. סילבר זורק עם הקרש, טוב מאוד. לו סילבר עם 4 נקודות. הכדור של ריסטנוביץ'. ההגנה של מכבי תל אביב עם סילבר והאוסטי קדימה עכשיו. מריץ'. קצת כפוף אבל יודע לשחק כדורסל הבחור הזה ויודע לזרוק. מטווח כזה בכלל אין בעיה. 3 מטרים מן הסל. מריץ' מספר 11. 8-8. הכדור של האוסטי. היוגוסלבים משיבים בסל על כל סל. ברקוביץ' זורק. בעמדה לא כל כך נוחה. ובמלחמה ניצח פטרוביץ' הולך מהר את ריסטנוביץ' קדימה. דלי פגיץ' כבר מוטין למסירה, מקבל אותה, שם את הכדור בפנים. דלי פגיץ' כבר עם 6 נקודות. הספסל של מכבי תל אביב חורק עכשיו במחשבות מה עושים. 10-8 לפרטיזן בלגרד. אנחנו רואים את אולסי פרי בתחתית התמונה, ניגש לעמדת ההחלפה. סילבר. סילבר היום, בחושך תהיה טוב, 6 נקודות עד עכשיו, שוויון 10. ריסטנוביץ' עם הכדור אל דלי פגיץ'. שוב ריסטנוביץ', פטרוביץ', שריקה לעבירה של לסוף, העבירה הראשונה שלו. בלתי ניתן לראות כמה זמן עובר במשחק, בלתי ניתן לראות גם כמה עבירות יש לכל שחקן, אנחנו נשתדל לעדכן אתכם בהמשך. שתי הקבוצות זרקו עד עכשיו 8 פעמים וקלעו 5 זריקות. השופט ריצ'רדסון שרק לעבירה של מוטי הרואסטי. בינתיים חילוף בקבוצה היוגוסלבית. אולסי פרי מתכונן להיכנס למכבי, ושם יצא גרבוביץ' ונכנס לשחק מספר 14 ארסניה פשיץ'. הכדור של היוגוסלבים מן הצד. דלי פגיץ' התגלה בדקות הראשונות של המשחק כשחקן חכם, לא רק כקלעי מצוין. הוא מושך אליו את ההגנה והוא יודע בכל מקום שהוא מקבל את הכדור
יעלה אליו לפחות שחקן אחד, והוא משאיר את הכדורים, כפי שראינו כרגע, את פטרוביץ' חופשי לקליעה בפינה. בינתיים הם קולים. קולים, ויש להם יתרון של שתי נקודות, 12-10. מכבי תל אביב תערוך עכשיו חילוף, אולסי פרי, שמחליף לשפעת, מחליף את האוורד לסו. אולסי פרי קלה 14 נקודות נגד הפרטיזנים בבלגרד. יש לו גם יתרון של סנטימטר אחד בגובה על האוורד לסו, אבל הרבה ניסיון. וויליאמס עם הכדור. פנימה לאורסטי, מסירה חזקה מאוד. עכשיו ברקוביץ' חופשי לשבריר קטן, הכדור בפנים. ריקי ברקוביץ' 4 נקודות, שוויון 12. פרטיזן קלטה עד עכשיו 4 כדורים חוזרים לעומת 2 של מכבי. ריסטנוביץ' עם הכדור. פטרוביץ'. ריסטנוביץ'. אל דלי פגיץ' בפינה. וסל קל של פשיץ'. הסל הראשון שלו. 14-12 ליוגוסלבים. האוסטי עם הכדור. עכשיו שמירה אישית של היוגוסלבים. ברקוביץ' מנסה לברוח מהשמירה, הולך אל הסל. או, איזה יופי של סל של מיקי. הוא רימה את כולם. שוויון 14. ריסטנוביץ'. פנימה למריץ'. הולך גבוה אל הסל, שריקה לעבירה. לפי דעתי העבירה הייתה של אולסי פרי, רלף פליין מבקש פסק זמן, הוא מקבל אותו. ננסה לשמוע מה יאמר רלף לחניכים שלו, שוויון 14 במשחק. מיקי, אתה לוקח את האמצע, אתה מריץ' ואתה שומר קדימה. אני מבין משהו, כשאולסי יוצא לפינה, הוא צריך לסגור בי... בסדר, אז הוא יסגור את זה. אם אולסי גורז, גור אין המילת. איגרם, עשיגו לו, איגרם, איזה איגרם? די, אני מפשקל. ובכן, רק מספר דקות חלפו מן הפתיחה, וכבר הוציא רלף את ה... אולי את הנשק הסודי שלו מן הכיס. ארבעה שחקנים שומרים אזורית, שחקן אחד ישמור על דליפגיץ' אישית. ייתכן שזה יהיה לו סילבר. הבעיה תהיה שוב אותה בעיה שהייתה להם עד עכשיו תחת הסל. ברגע שאולסי או ארל וויליאמס יוצאים אל הפינות, אל הקלעים, נוצר חור תחת הסל, ולשם מגיע בדרך כלל מריץ' או פטרוביץ', והם מקבלים את הכדור חופשי תחת הסל. השאלה כרגע, האם יצליח לו סילבר למנוע את הכדור מדליפגיץ', וכיצד ינו שאר השחקנים באזורית? בינתיים, שתי נקודות יתרון, 16-14 לפרטיזן. שתי הנקודות היו של מריץ', שהיטיב לקלוע נגד מכבי תל אביב בבלגרד, 21 נקודות. כדור אל אולסי מתחת לסל, הייתה שם שריקה לעבירה. עבירה של מספר 11, יודרג מריץ'. כדור של מכבי תל אביב מן הצד, 16-14. פרי עכשיו, סילבר. שרק מול שלושה שחקנים, היה קשה מאוד. ריסטנוביץ' עכשיו, הולך יפה מאוד, אבל לא קולע טוב, סחט עבירה מאולסי פרי, עבירה שנייה בתוך דקה אחת. אולסי כבר עם שתי עבירות, על הקו גורן ריסטנוביץ', בן 24, 1.95 מטר, יש לו שלוש זריקות, כדי להשיג שתיים כמובן. ראשונה בפנים, 17-14. עוד ניסיון אחד לריסטנוביץ'. הכדור בפנים, וארבע נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד על מכבי תל אביב. הרואסטי עם הכדור. שניים סוגרים את ארל וויליאמס. סל טוב מאוד של מוטי הרואסטי, שתי הנקודות הראשונות שלו. דלי פגיץ' עם הכדור. דראז'ן דליפגיץ', עכשיו ריסטנוביץ', מחליף את סלבניץ', פטרוביץ' מכניס את הכדור עכשיו, וצעדים של פשיץ', 18-16, הרואסטי לפרי, פרי עולה לזריקה הראשונה שלו, כדור מתגלגל באוויר ונכנס. איזו זריקה יפה יש לאולסי פרי. ניסה
סטנוביץ' לפרטיזן בלגרד, שוויון 18, 4 נקודות רצופות של מכבי תל אביב בתוך כמה שניות. פטרוביץ' עכשיו רואה שיכול ללכת אל הסל, יטעה יפה מאוד את וויליאמס. 20-18 לפרטיזן בלגרד. מוטי אורסטי, היוגוסלבים עדיין בשמירה אישית, מריץ' שומר על פרי. סירבה מנסה להשתחרר מפשיץ', פרי זורק, קצר מדי, הליפגית של הכדור החוזר. 20-18, פשיץ' עם הכדור מספר 14, ומיקי חטף לו והסתבך, הכדור בחוץ ליוגוסלבים. השופט ריצ'רדסון היה קרוב אל הכדור והוא קובע חוץ לפרטיזן. ביסטנוביץ' מרכז את המשחק. את הכדור פנימה למריץ'. הצליח לזרוק אבל לא הצליח לקלוע. וויליאמס טוב מאוד על הכדור החוזר. 20-18 ושוב אם מכבי תקלע יהיה שוויון. האורסטי עם הכדור. אל פרי. ברקוביץ'. קשה מאוד לעבור את ההגנה שלהם. האורסטי זורק עכשיו עם הקרש בחוץ. דלי פאגיץ' על הכדור החוזר. 20-18. פטרוביץ' עכשיו. פרי שומר עליו. אל מריץ'. שוב, פטרוביץ' מעמדה נוחה, זורק ביד שמאל, הכדור בפנים. פטרוביץ' נדמה לי מהווה גם כן בעיה. האמת היא שהם מוכנים כנראה לסוג זה של שמירה. אם אתה זוכר, לפני מספר שנים הצליח מכבי בצורה כזאת לשתק את דלי בסיץ' ולמוטט לגמרי את בוסנה. היום נראה לי שפרטיזן מוכנה לאפשרות הזאת שישמרו אישית וארבעה אזורית. ובינתיים יש בעיה בהגנה, גם ההתקפה עדיין לא הולכת. אבל זו רק התחלת המשחק. מושר ימליניה קומר התחלת המשחק, השעון מתקתק לו, אבל לא אצלנו בכיס, מכיוון ששעון התוצאות כאן מקולקל, ואנחנו יכולים להעריך כמה זמן יש, לא יותר מזה. כדור ראשון בפנים, כדור של מיקי. נותרו 11 וחצי דקות לסיום המחצית הראשונה, אומרת לנו המזכירות כעת. מיקי ניצל את השתיים, 22-20. ריסטנוביץ' עם הכדור, הוא שעשה את העבירה על מיקי. עכשיו פטרוביץ' ושריקה לעבירה של פשיץ', מספר 14. זהו המאמן בוריסלב צ'ורקוביץ' של פרטיזן בלגרד. צ'ורקוביץ' אמר אתמול שהוא נתן הוראות נכונות במשחק נגד מכבי ובמשחק נגד קנטו, אבל השחקנים לא כל כך הבינו. זו דרך טובה בדרך כלל. הכדור של ברקוביץ' אל פרי, וויליאמס מול פטרוביץ', קשה לו, עולה לזרוק. לא הצד החזק של אר וויליאמס, הזריקות מהמרחק הזה. 22-20 לפרטיזן בלגרד כשהכדור שלה. דלי פאגיץ' פנימה למריץ', עולה לקליעת ועב. לא טוב, לוסילבר קולט את הכדור. הרואסטי עכשיו, ברקוביץ' מחכה למסירה שלו, מקפל אותה, עדיין לא יכול לזרוק. התקפה תתחיל מחדש, הכדור אל לוסילבר, עולה יפה מאוד, ופרי מנסה להכניס את הכדור, עוד ניסיון אחד, עכשיו כן. אולסי פרי, 4 נקודות אישיות, שוויון 22. עבירה של לוסילבר. הכדור מן הצד ליוגוסלבים, אבל המשחק נעצר כדי לאפשר חילוף במכבי תל אביב. יוצא הרואסטי, נכנס למשחק לראשונה הערב ג'ק צימרמן. ג'ק צימרמן קלה 18 נקודות בבלגרד. שתי הקבוצות שומרות עכשיו אישית, והנה שוב דלי פאגיץ' בתנועה יפה מאוד הצליח להשתחרר מסילבר ולקלוע. סילבר ידע מה שהוא אמר לפני המשחק, בכל פעם שהוא יקבל את הכדור יש סכנה לסל. ג'ק צימרמן ירכז עכשיו את המשחק של מכבי תל אביב. ברקוביץ' מקבל, ושריקה לעבירה של ריסטנוביץ'. ריסטנוביץ', זוהי העבירה השנייה. 24-22 ליוגוסלבים. הכדור של פרי, צימרמן, חסימה של פרי לא מספיק, דלי פאגיץ' היה שם. עכשיו וויליאמס מנסה לחסום ולמסור. צימרמן זורק כדור ראשון שלו אל הסל, לא טוב. שניים יוגוסלבים על הכדור הזה. שניים יוגוסלבים עם כינור כדור. הכדור של ריסטנוביץ' אל פטרוביץ'.
כדור חוזר אל ריסטנוביץ'. עכשיו דלי פאגיץ', סילבר נצמד אליו, הצליח לעבור את סילבר, עבר גם את אייר וויליאמס והפסיד את הכדור לאר. אר שולח את מיקי קדימה, כדור פגע למיקי קצת בברך ובחוץ אל פטרוביץ'. עכשיו אחד על אחד, דלי פאגיץ' עם אייר וויליאמס, וויליאמס עולה לחסום, לא הצליח הכדור בפנים. דלי פאגיץ' כבר עם 10 נקודות, 83% הצלחה לשחקן הזה, 5 ניסיונות מתוך 6. 26-22, הכדור של ברקוביץ', וויליאמס, הלך יפה אל הסל, אבל זה יהיה סל שיחשב לכל דבר. הכדור הוצמד אל הקרש, והשופטים ראו. מכבי תל אביב עורכת שוב חילוף, ברקוביץ' יצא עכשיו, ומוטי ארואסטי יחזור לשחק. ליוגוסלבים יש בפתיחת המשחק שליטה בכדורים החוזרים, 10 כדורים מול 5 של מכבי תל אביב, וזה מאפשר להם להחזיק מעמד במשחק הזה. כל מי שעדיף את פרטיזן בגמר על קנטו, אני מציע שיחכה עד סוף המשחק, הם בכלל לא נראים קבוצה רע. הכדור פנימה לפשיץ', מצליח לקלוע את שתי הנקודות שלו ולהגיע ל-28 מול 24, שוב יתרון 4 נקודות לפרטיזן בלגרד. הכדור אצל הרואסטי. פרי זורק מטווח היום ונורא, אבל הכדור בפנים. יש גם עבירה כאן, עבירה של פטרוביץ'. בתוך תחום 3 השניות הוא הצליח לדחוף מישהו, הסל של אולסי פרי נחשב 28-26. מכבי תל אביב מנסה ללחוץ עכשיו על כל המגרש. דלי פאגיץ' עם הכדור, נסה לעבור את סילבר. יש עוד 2 שניות אולי לעבור את הקו, הצליח לעבור את הקו. עכשיו מריץ' מספר 11. עשה הטעיה יפה מאוד, שלח לאוויר גם את פרי, גם את אל וויליאמס. 30-26 ליוגוסלבים. הרואסטי עם הכדור. עכשיו צימרמן, זורק זריקה שנייה במשחק, בא חוץ. 2 זריקות בחוץ של ג'ק צימרמן בינתיים. ריסטנוביץ'. וג'ק צימרמן חטף עכשיו כדור מהסרטים. פרי עכשיו אל הסל, סיבוב, בפנים. יופי של כדורסל של שני החברים האלה, אולסי פרי וג'ק צימרמן, ובתמונה עכשיו ההורים של ג'ק צימרמן שבאו מאמריקה, והם שבעי רצון. הכדור של פטרוביץ'. דלי פאגיץ' עכשיו מול סילבר, סילבר הפריע לו, ובסופו של דבר השופט ריצ'רסון שרק לעבירה של מול סילבר. שני שחקנים מנוסים, דלי פאגיץ' וסילבר, וזהו דו-קרב בין השניים הללו. הקהל לא כל כך אוהב את השיפוט של ריצ'רסון. אנגליה לא ידועה בתור מעצמת כדורסל, אבל ריצ'רסון בינתיים נדמה לי צודק. כן, לוסיבר זה אחד השחקנים החכמים שאני מכיר בכדורסל, ודלי פאגיץ' הוא כנראה שועה לא פחות קטן. הוא הצליח ממש לסחוט את העבירה הזאת, ולדעתי זאת עבירה שבכלל לא מחייבת קליעות. אבל הוא הלך בשקט, נעמד לו על הקו, קיבל את הכדור וזורק את הכדורים. ועם השחקן הזה צריך לטפל לא רק בכוח, אלא גם במוח. בינתיים מטפל בו הסל בעצמו, מכיוון שדלי פאגיץ' החמיץ 2, קלה את השלישי. נקודה אחת שלו, מתוך שתי הזריקות או 3 האפשריות, עכשיו הרואסטי הולך אל הסל, החמיץ בכניסה יפה מאוד. הוא נכנס בדלת האחורית, אבל לא מצא את הטבעת. 31-28, דלי פאגיץ' עכשיו, עולה לזרוק מרחוב. זריקה לא טובה, וויליאמס גבוה מכולם, ועכשיו מתאזן לו קצת חשבון הריבאונדים, הכדורים החוזרים. ג'ק צימרמן עכשיו, עולה לזרוק במצב קשה, סחט עבירה. העבירה היא של פטרוביץ', לא, זה ריסטנוביץ', ריסטנוביץ' עם 3 עבירות. ביוגוסלבים יש עוד רכז אחד בחוץ, וזהו זורקיץ' הצעיר בין ה-20, הוא עדיין לא קיבל את ההזדמנות שלו. צימרמן זורק, כדור בחוץ. צימרמן עדיין לא הצליח לאפס את היד שלו. עד לסיום המחצית, נותרו 6 דקות 53 שניות. הדרך היחידה לעדכן אתכם בזמן היא מדי פעם שהמשחק נעצר. יהיה בעיה חמורה לקראת סיום המשחק,
אבל נחכה ונראה מה יקרה. אולי בהפסקה החשמלאים ימצאו את השטקר. 31-30 בסך הכל נקודת יתרון לפרטיזן בלגרד בשלב המוקדם הזה. פטרוביץ' ופשיץ' עדיין לא מצליחים לחדור. עכשיו פטרוביץ' וחסימה של פרי לחוץ. הכדור של היוגוסלבים יוציא את הכדור מספר 14, ארסניה פשיץ', 2 מטרים וסנטימטר. פטרוביץ' והשופט דורן ראה עבירה של ג'ק צימרמן. ג'ק צימרמן החליף את השמירה עם סילבר, לסילבר 3 עבירות. ג'ק צימרמן יש בעיה של, אני מעריך, איזה 5-6 סנטימטר הבדל גם בגובה. דלי פגיץ' גם שחקן שמנטר לגובה רב מאוד. זאת תהיה בעיה, אבל הוא יהיה חייב לקבל עזרה משחקנים אחרים בקבוצה, שגם להם יש עבודה לא קלה על שחקנים מגוסטבים. מכבי תל אביב עם 8 עבירות קבוצתיות כעת. פטרוביץ' זורק, פטרוביץ' מחטיא, פשיץ' של הכדור החוזר, אף אחד לא הפריע לו. עכשיו פטרוביץ' מספר 8. מסר את הכדור לפשיץ', רב של פשיץ' בפנים. 33-30. היוגוסלבים מאורגנים בהגנה שלהם. פטרוביץ' נצמד לאל וויליאמס, לא נותן לו לישום. הם בערך באותו גובה, וויליאמס רחב ממנו בעשרה סנטימטר, אבל בינתיים זה לא כל כך חוזר. עכשיו צימרמן לארואסטי. הופה, עבירה של דראז'ן דלי פגיץ'. לפי חוקת ליגה אירופה, לפי חוקת הכדורסל החדשה, מותר להכות על היד, אם זה תוך כדי ניסיון חטיפה על היד, מכף היד עד המרפק, אבל זו הייתה מכה קצת צורמנית מדי. צימרמן זורק. צימרמן עדיין לא מצא את הטבעת, לא מן הקו, לא מן השדה. הטווח היה רחוק מאוד. 33-30, ריסטנוביץ' מרכז. אל פטרוביץ'. סוב ריסטנוביץ', חופשי לזריקה, מריץ' עשה לו חסימה טובה. 35-30, 5 נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד. האוסטי עם הכדור. מכבי תל אביב עדיין לא מצא פתרון להגנה של היוגוסלבים. פרי מוצא את הפתרון, פרי עם 83%. מן השדה, 5 מתוך 6. 35-32, מריץ' לפרטיזן. האוסטי ניסה לגנוב לו ולא הצליח. פשיץ' עכשיו אל פטרוביץ'. מאמן היוגוסלבי נמצא על הקהל, השופטים יתפסו אותו, יהיה לו לא טוב. פרי על הכדור החוזר, שריקה לעבירה של מריץ'. כמה יש למריץ'? 2 עבירות בסך הכל עכשיו. יודרג מריץ', 2 מטרים ו6, בן 23. מיקי ברקוביץ' יחזור עכשיו לשחק במכבי תל אביב. ג'ק צימרמן אל הספסל. גם ליוגוסלבים 8 עבירות קבוצתיות עכשיו, כל עבירת שדה תגרור זריקות. הכדור של מכבי תל אביב, מן המגרש שלה. ברקע אתם שומעים את בוליסלב צ'ולקוביץ'. 5 דקות לסיום המחצית. לו סילבר נשמר שם על ידי פשיץ'. וויליאמס נלחם חזק, הוא מצליח להחזיר את הכדור. אה, וויליאמס טוב בהתקפה עכשיו. 35-34. הכדור של ריסטנוביץ'. מאמן צ'וקוביץ' עשה טיול קטן בינתיים אל המזכירות, אני לא יודע מה הוא רוצה לשאול שם. ריסטנוביץ' זרק, ברח לחוץ, ברקוביץ' על הכדור החוזר. עכשיו זה נראה קצת יותר טוב, סילבר. אל ברקוביץ', אבל הזריקה הזו הייתה קצת חזקה וגבוהה. השופט ריצ'רדסון אומר, לאט לאט לכם, כדור חוץ, אני אתן לשחקן להוציא אותו בזמן שלי. 35-34 לפרטיזן בלגרד. היוגוסלבים בהתקפה. פטרוביץ', דלי פגיץ', טיול יפה שנסתיים בלא כלום. אל וויליאמס עם הכדור. עכשיו מכבי תל אביב יכולה לעלות ליתרון של נקודה, ככה לחמם איזה פינונת בלב אולי. האוסטי עם הכדור. ברקוביץ', הכדור ברח קצת לאל וויליאמס, הצליח להכניס אותו. ומכבי תל אביב 36, פרטיזן בלגרד 35. המאמן היוגוסלבי ביקש פסק זמן והוא מקבל אותו. עכשיו רואים גם את הדגלים של מכבי תל אביב ומתחילים לשמוע את הקהל. אנחנו ננסה לשמוע מה אומר אלף קליין, מכיוון שיוגוסלבית איננה השפה החזקה שלנו. Let's go now, let's go now, guard to guard every time, in movement, guard to guard,
and go strong and take out the ball faster. We can run against them. And everybody has to take it. Who is taking Petrovic, the lefty? You have to watch him. He goes for the left. Who is taking Petrovic? Don't let him to the left. Okay, just break him strong. ובכן ההוראות המעניינות יותר בפסק זמן הזה היו צריכות להיות של היוגוסלבי, אבל אנחנו כמובן לא מבינים יוגוסלבית. ההוראות של רף לשחק יותר מהר הן יכולות להתבצע רק במידה והשליטה תחת הסלים תעבור למכבי, מכיוון שלהתחיל כל התקפה מתחת לסל זה די קשה. ובהרכב הנוכחי, כשמוטי ארואסקי חזר למגרש יחד עם מיקי, אפשר גם אחרי סלים לעשות התקפות מתפרצות, אבל באיזשהו מקום המשחק עדיין לא הולך. והאמת היא שמכבי תל אביב נותנת ליוגוסלבים לעשות במגרש בינתיים מה שהם רוצים. הם מחזיקים בכדור כשהם רוצים, הם יוצאים מהר להתקפות מתפרצות. דליפגיץ' שמתברר זה לא הבעיה היחידה היום, והשחקנים הגבוהים תחת הסל הם בשלב זה הבעיה הרצינית יותר. כמו שמעו אותך, אבל בינתיים השריקה עוצרת את פשיץ' מספר 14 לעבירה השנייה, והכדור של מכבי תל אביב לזריקות ארואסקי, נדמה לי האיש שעליו נעשתה עבירה, ומוטי אמנם מוכן לזרוק. ארבע דקות, קצת פחות לסיום המחצית הראשונה, 36 למכבי, 35 לפרטיזן בלגרד. ארואסקי זכאי לשתי זריקות עונשין, הראשונה קו ונקי בפנים. השנייה אחת וחלק. שתי נקודות של מוטי ארואסקי, בסך הכל ארבע. 38-35, שלוש נקודות יתרון למכבי תל אביב. מריץ' אל פטרוביץ', יש לו מין סקנקן קטן לשחקן הזה. מריץ' עכשיו, הכדור בחוץ לידיים של סילבר, נלחץ על ידי מריץ' אבל מצליח להשתחרר. ארואסקי עכשיו, ברקוביץ' בפינה מסמן מסור מסור מסר, ברקוביץ' לניטור, הכדור פגע ביוגוסלבי בדרך, בריסטנוביץ', 38-35, פטרוביץ' עכשיו זורק ביד שמאל כאילו בזלזול והכדור שלו בפנים. עדיין אין למכבי תל אביב מקדמה מספיק גדולה כדי לרדת להפסקה בניחותה. 38-37, ארואסקי עם הכדור אל ברקוביץ', פנימה לפרי, הטעיה, הטעיה לא התעתה אף אחד, והכדור בחוץ. ראז'ן דליפגיץ', מספר 15, אוי כמה טוב אם היה נולד פה אחד כזה. עכשיו מריץ', סל של מריץ', גומר את הסלטו שלו והוא כואב. בינתיים אנחנו רואים את אבי לסוף מתכונן לחזור למשחק. אבי לסוף הוא 2.9 מטרים, בן 26, ומריץ' עדיין כואב. פסק זמן של השופטים, וויליאמס תופס שלווה בינתיים כדי לנוח קצת. המשחק הזה הוא חזק, 38 למכבי, 39 ליוגוסלבים. השעון אגב על שתי דקות, 36 לסיום המחצית, ויודרג מריץ' יוצא אל הספסל, עושה רושם שהוא נקה את קרסולו בנחיתה הלא טובה שלו לאחר ניסיון הזריקה. כשהרגל שלו כואבת זה כאב ארוך ארוך, יש לו רגליים מפה עד פתח תקווה. ניכנס למשחק בשורות פרטיזן בלגרד, מילנקו סבוביץ', מספר 10, השחקן שברח עכשיו בצד ימין של התמונה, גם הוא לא קטן כל כך, 2.7 מטרים בסך הכל, ילד בן 21. האוסטי עם הכדור, נקודת יתרון בפרטיזן. לסוף עכשיו, במקום מעל וויליאמס, ברקוביץ' עם הכדור, אימא ללסוף, הכין את הכדור לארואסקי, לא יכול לזרוק עדיין, עושה טיול, טוב מאוד לפרי מתחת לסל, נעזוב את הסל, איזו מסירה חכמה של מוטי ארואסקי. 40-39 למכבי תל אביב, פינג פונג של נקודה לכאן ולכאן. עכשיו לו סילבר שוב שומר על דראז'ן דליפגיץ', הכדור אל פטרוביץ', ריסטנוביץ' מנסה לברוח מהארואסקי, ראז'ן דליפגיץ' זורק למצב קשה, הכדור בפנים. יש לו ליטור אחורי כזה, הוא הולך לאחור ושולח קדימה. שוויון 40,
ברקוביץ' עכשיו לסוף, מחפש איך להכניס את הכדור פנימה, רואסטי מאחור, רואסטי מסדר את השחקנים, פרי חסם לברקוביץ', עדיין לא יכול לזרוק, קריסטנוביץ' נצמד אליו כמו דבק. לסוף עכשיו, הזמן עובר לו, זמן השניות לזריקה, צריך לזרוק עוד 5 שניות, עכשיו ברקוביץ' יזרוק במצב קשה, הכדור בחוץ, חזר לידיים של פטרוביץ'. 41, עכשיו התוצאה מתוקנת, כך גם צריך להיות, 41-40 ליוגוסלבים. פטרוביץ' עם הכדור, משאיר אותו לדלי פאגיץ'. אוי, איזה יד יש לבחור הזה. מכבי תל אביב מנצלת עכשיו את פסק הזמן שלה כדי לעשות תדריך אחרון, כאשר הנדנדה מתנדדת לצד בלגרד, 43 לעומת 40 של מכבי תל אביב. We have to play good defense. You are okay. Guard to guard. That's it. Guard to guard. That's the fucking offense. That's the fucking problem. 116. Everybody shooting boom. Nobody going to the fucking hoop. That's the fucking problem. You just played the regular numbers. Played guard to guard. Played switch. Played right. You want to run the offense? You want the radio to come out and get the ball? I'm not going to run the offense. I will not pitch it out. I will not pitch it out. You're not going to run the play. Don't kill. Okay, don't kill. Let's go. ובכן, מה שביקש רלף בזמן המועט שנשאר לנו לסיום המחצית הראשונה הוא לשחק את התרגילים בהתקפה, מכיוון שהמשחק ההתקפה של מכבי בנוי היום יותר מדי על אלתורים, פחות מדי משמעת, זריקות לא טובות, כך שאין מי שיקח את הכדורים החוזרים ואין מי שירד להגנה. וזה נותן לגוסטבי מרגשה שהם לא במשחק חוץ והם מרגישים שהם שולטים במשחק. דקה וחמש שניות לסיום, סל חשוב מאוד של לוס סילבר מצמק ל-43-42. זוהי הדקה האחרונה למחצית הראשונה, פטרוביץ' עם הכדור. סבוביץ', זריקה ראשונה שלו במשחק והכדור בפנים. שתי נקודות ראשונות של סבוביץ', מספר 10. 45-42. שוב ג'ק צימרמן על המגרש, במקום רואסטי, לסוף בחוץ וויליאמס בפנים. 40 שניות לסיום של המחצית הראשונה, כדור לפרי, זריקה לא כל כך טובה, וויליאמס נלחם שם והפסיד במאבק. הכדור של ריסטנוביץ' להתקפה האחרונה של היוגוסלבים במחצית הראשונה. הכדור של ריסטנוביץ', השחקנים לא יודעים כמה זמן יש להם. פטרוביץ' שואל את המאמן כמה יש. עכשיו דלי פאגיץ' שואל כמה יש. פטרוביץ' עם הכדור. קשה מאוד לתכנן את ההתקפה האחרונה הזו, הם מעבירים זמן ולא יודעים אם יספיק להם. יספיק להם לעוד צהל של סבוביץ'. השניות האחרונות של המחצית הראשונה, ועכשיו תם הזמן. 47 לפרטיזן בלגרד, 42 למכבי תל אביב, 5 נקודות יתרון לאורחים. לפנינו כעת ההפסקה, השחקנים יורדים למחצית השנייה, 51-44, 51-46. זה המצב כרגע. ג'ק צימרמן זרק גם בפתיחת המחצית כדור לסל, אבל בינתיים יש לו רק שתי נקודות. הוא לא מצליח למצוא את הטבעת הערב. מן העבר השני, פטרוביץ' מכניס פנימה, 53-46. ג'ק צימרמן פתח במחצית השנייה כמרכז, יחד עם סילבר, פרי, אר וויליאמס ומיקי ברקוביץ'. ליוגוסלבים נשאר בשדה פשיץ' ששיחק במקום מריץ' הפצוע. ודלי פאגיץ' עכשיו שתי עבירות אישיות. 18 דקות ו-8 שניות לסיום, עוד המון המון זמן והרבה יכול להתחולל כאן ולהתהפך לכל צד. ג'ק צימרמן עם הכדור, מן הקו. הכדור אל סילבר עכשיו. אר וויליאמס, מכין את הכדור למיקי. עמדה קשה, שריקה לעבירה. עבירה של ריסטנוביץ'. עבירה רביעית לשחקן הזה, ונדמה לי שפרטיזן בלגרד עומדת בקרוב לאבד את הרכז שלה במשחק הערב, אם מכבי תצליח לשחוק ממנו עוד אחת. ברקוביץ' על קו העונשין. עד עכשיו 10 נקודות, הנה 11. פורים מתקרב, השמחה מתחילה כבר מהערב. עדיין קצת מוקדם, 47-53, 48-53, 5 נקודות יתרון ליוגוסלבים, היה להם כבר יתרון של 7 נקודות לפתיחת המחצית השנייה. פטרוביץ' עכשיו.
דלי פגיץ' אל ספסל המחליפים, נכנס רכז נוסף למוישה זורקיץ', הוא עדיין לא מתחלף. צימרמן עם הכדור אל מיקי ברקוביץ', הר וויליאמס עכשיו, סילבר רץ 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 מקבל את הכדור ומוסר אותו רשם לריסטנוביץ'. הר וויליאמס ברח מן הנקודה הזו, מהבלטה. ריסטנוביץ' עושה שתי נקודות ומתפרצת יפה. 55-48, 2.5 דקות עברו מפתיחת המחצית. עכשיו התבצע החילוף בקבוצה היוגוסלבית, ריסטנוביץ' יצא, ייכנס במקומו נבויש זורקיץ', נער בן 20.85 מטר. ריסטנוביץ' קלה 3 ניסיונות טובים מן השדה מתוך 4, 75%. השחקן הזה שנכנס עכשיו מספר 5 הוא שחקן צעיר מאוד, היה רכז המשחק של נבחרת הנוער של יוגוסלביה באליפות האחרונה. זהו שחקן מהיר, מוסר טוב מאוד, אבל גם קצת פזיז ומאבד הרבה כדורים, צריך ללחוץ עליו, וצימרמן מנסה לעשות את זאת. אנחנו רואים את זה בצד שמאל של המסך. הבעיה של מכבי כרגע בהגנה, השמירה האישית היא בסדר, אבל מיקי ברקוביץ' אומר כרגע השחקן שגבוה ממנו בערך ב10 סנטימטר, והיוגוסלבים מנסים לנצל את זה. ובינתיים דלי פגיץ' עשה את התרגיל על לו סילבר שאומר לא לא לא, אבל השופט אומר כן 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 בשפתו האנגלית, וזוהי עבירה של לו סילבר. אם אתם זוכרים במחצית הראשונה הוא עשה לו את אותו תרגיל בדיוק. זורקיץ' עם הכדור, דלי פגיץ' עכשיו פנימה, וויליאמס סדף כדור מצוין לפני שהגיע שם לשחקן יוגוסלבי, וויליאמס שם את הכדור בפנים. 3 נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד. סל כזה של וויליאמס בדרך כלל מרים את המורל, אולי זה מה שיקרה למכבי תל אביב עכשיו. הכדור של דלי פגיץ' מול סילבר, הוא הצליח להתגנב ולעשות צהל. 57-52, 5 נקודות יתרון ליוגוסלבי. צימרמן עם הכדור. סוף סוף, סוף סוף, ג'ק צימרמן צולף מן הטווח שהוא אוהב לזרוק, 6 מטרים, 7 מטרים. 16 דקות לסיום המשחק. צ'ורקוביץ' מסתכל על הלוח, עכשיו יש לו לוח גדול לראות אותו. 57-54, זורקיץ' עם הכדור. ניסיון של צימרמן ללחוץ עליו, הכדור לפטרוביץ', פרי מולו, ופטרוביץ' עולה לזרוק, למרות הכל. יש לו יד לבחור הזה, יד שמאל הנוקמת. 12 נקודות קלה פטרוביץ'. הכדור של צימרמן, 59-54, מסירה לא כל כך טובה של מיקי, הכדור הלך לאיבוד, הגיע לידיים של זורקיץ', ועכשיו דלי פגיץ'. אחתי, סוף סוף אחתי, פשיץ' מנסה שם, ויש ריקה לעבירה. העבירה היא של מספר 6, ג'ק צימרמן. רלף קליין ממהר לבקש פסק זמן. כבר בשלב מוקדם של המחצית, עברו 4.5 דקות, קליין מבקש להתייעץ ולחשוב. Earl down, Olsi down, and Mickey in the middle up here. Watch Petrovic, the lefty. And you think that you have how many fouls? 3 fouls. Three. The package, you take the playmaker. You play him strong. And now, now is the time to watch the offense. Okay, that's the time to wake up now. Good defense. Three and go. Ula. ובכן, מכבי תל אביב משנה את צורת ההגנה שוב. 3 שחקנים ישמרו אזורית, 2 תחת הסל, אולסי וארל וויליאמס. מיקי ישמור בחוד, 2 שחקנים ישמרו אישית. ג'ק צימרמן ילחץ את רכז המשחק מספר 5, ולו סילבר ימשיך בשמירה הדוקה על דלי פגיץ'. דלי פגיץ', יחד עם לו סילבר, אחורנית לפטרוביץ'. רלף קליין קורא לו הלפטיסט, השמאלי. דלי פגיץ' בימין, יודע למצוא בדיוק את החור באמצע, 70%, 9 מתוך 13 לדלי פגיץ', הוא 19 נקודות. 61-54, יתרון של 7 נקודות ליוגוסלבים. ברקוביץ' של ארל וויליאמס. עכשיו צימרמן, התאי הראשונה, השתחרר יפה, הכדור בחוץ, וויליאמס בא עכשיו יפה לקחת את הכדור, הולך לזרוק, למה? חזר אליו, עוד ניסיון, עכשיו בבן. קצר מדי, כאילו אין לו כוח להגיע לסל. הכדור של זורקיץ'. ושריקה לעבירה של ג'ק צימרמן.
זו החלטה קצת משונה נדמה לי. צימרמן נעמד שם כדי לסחוט עבירת תוקף, השופט הצמיד לו את העבירה הזו. לדעתי הוא גם קיבל את העבירה ועמד נכון, ומי שראה את כל התמונה כולה, ראה כיצד דלי פגיץ' עמד וחיכה למסירה של ג'ורגיץ', כעס עליו והיה משוכנע שהשופט פסק על העבירה נגדו, אבל לפתע הם הסתובבו שניהם והתברר שבמקום כדור למכבי, יש כאן שלוש זריקות לזכותו של ג'ורגיץ'. מכניס את הכדור הראשון, אלה מין נקודות במתנה קצת, אבל זה קורה בכדורסל כמו בכל ספורט, לשופטים אין מצלמות אלקטרוניות. זורקיץ' דייק בשתי הזריקות שלו, שתי הנקודות הראשונות במשחק, והיוגוסלבים ביתרון 9 נקודות, היתרון הגדול ביותר שהיה להם הערב. מכבי תל אביב צריכה לעשות משהו כדי להשתחרר מזה, פרי עושה את זה. פרי להזכיחה משחק חצי חולה, הכדור אל פטרוביץ', פשיץ' השאיר לפטרוביץ', נימה לפשיץ', עושה ואב, נכשל, וויליאמס על הכדור החוזר. עכשיו, בהגנה כמו שצריך, פרי משתחרר יפה, מעביר לפרקוביץ' בפינה, יש לו זמן לכוון, והכדור בפנים. הכדור הזה לא ידע להחליט מה הוא רוצה, אבל החליט טוב. 63-58. נותרו בדיוק 14 דקות לסיום. זה לא משחק הגמר עדיין, אבל העצבים מתחילים להימתח קצת. זורקיץ' עם הכדור, שריקה לעבירה של דלי פגיץ'. כמה יש לדלי פגיץ'? לפי דעתי 3 עבירות, שנותרו 13:51 לסיום המשחק. היוגוסלבים מבקשים פסק זמן ומקבלים אותו. לא נבין מה הם אומרים, אבל אולי לפי האינטונציות. לא כל כך הבנו את היוגוסלבים, שמענו נהמה קלה של דלי פגיץ'. מה עושה מכבי תל אביב? ובכן, מכבי שינתה תוך כדי המשחק, בלי פסק זמן, את השמירה. ג'ק צימרמן עזב את רכז המשחק הצעיר הזה מספר 5, וכרגע שומר רק לוסילבר אישית על דלי פגיץ' וארבעה שחקנים שומרים אזורית, אולי בכדי לעבות יותר את ההגנה, פחות חורים אולי יהיו כאשר ארבעה שומרים אזורית. בינתיים לחץ על ברקוביץ' מטעמו של זורקיץ', עכשיו סילבר עם הכדור, שניים עליו, הוא סחט עבירה מפטרוביץ'. פטרוביץ' עבירה שנייה בסך הכל. הכדור מן הצד למכבי תל אביב, 63-58 התוצאה, ברקוביץ'. אל פרי. צימרמן. צימרמן מאמר על זריקות מטווח אדיר. ולא הולך לו כל כך הערב מן הצד הזה. זורקיץ' עכשיו. אלף קליין כבר מושיב את האוסטי על ספסל המחליפים, ונדמה לי שצ'ק צימרמן מסיים את תפקידו לפחות בשלב הזה לאחר כמה זריקות לא אחראיות. פשיץ' שחורנית, והניסיון המצחיק הזה של סבוביץ' לא הצליח. צימרמן עם הכדור, עולה שוב לזרוק ושוב מחטיא. וויליאמס מתחת לסל, סחט עבירה מסבוביץ' מספר 10. עכשיו אומנם חילוף במכבי תל אביב, האוסטי יחזור, צימרמן אל הספסל. ג'ק צימרמן קלה עד עכשיו 6 נקודות, אבל כל כך הרבה זריקות. ובכן, משהו עובר על ג'ק צימרמן. הוא היה בתחילת העונה שחקן מחליף, לאחר מכן תפס מקום יותר טוב במגרש. הוא קצת השתלב במשחק המהיר ולפעמים קצת חסר אחריות של כמה שחקנים במכבי, ובשלב מסוים הוא היה זה שהיה משחק באחריות, מוסר את הכדורים פנימה. הוא זרק היום מספר כדורים שלא היה להם שום סיכוי, וכתוצאה מהם לא רק שהוא החטיא, אלא פשוט מכבי תל אביב ספגה מספר התקפות מתפרצות, וכרגע מוטי הרואסקי מחליף אותו במטרה לארגן קצת את המשחק, כאשר 13 דקות נותרו ושלוש נקודות יתרון עדיין לפרטיזן. אבל 3 נקודות אינן 9. הכדור לסבוביץ', לא, זהו פטרוביץ', שמנסה לברוח מההגנה הצמודה עליו. עכשיו סבוביץ', פטרוביץ', כדור נקי ויפה פנימה, בקשת גבוהה. 12 דקות, 38 לסיום, 5 נקודות יתרון לפרטיזן.
ברקוביץ' עם הכדור. סילבר עכשיו. האוסטי, תרגיל מספר 1. העניין הוא שהתרגילים לא כך מתבצעים. עכשיו פרי. הטעיה, כבר שניים עליו, מה שקרוי דאבל אפ, שניים גם על מיקי ברקוביץ'. פרי ישר עם הכדור, ומסירה לא כך טובה של פרי, אבל הייתה שם למזלו של מיקי עבירה של מספר 5, נבוישה זורקיץ'. עבירה הראשונה של זורקיץ', הכדור מן הצד. 5 נקודות יתרון עדיין לפרטיזן. ניסיון חטיפה של סאבוביץ' על פרי, השניים באותו גובה כמעט. האורסטי עכשיו עם הכדור. פרי, סאבוביץ' נצמד אליו עם היד אל הבטן. עכשיו סילבר זורק בשקט, בשקט בפנים. לו סילבר שקט מאוד, 12 נקודות שלו, כמו המספר. 11 דקות 50 לסיום. 3 נקודות לפרטיזן. ברקוביץ' שומר על מוביל הכדור. עכשיו בא לעזור לסילבר שם. פטרוביץ' כעת ליוגוסלבים. פרי מנסה לחסום אותו, זורקיץ' עכשיו, דלי פאגיץ'. פשיש מספר 14, זרק את הכדור במין שיטה משונה כזו שפיתחו כנראה ביוגוסלביה בחודשים האחרונים. הכדור בפנים, 11 דקות 23 לסיום, 67-62. זהו מוטי ארואסטי. פרי. אל מיקי במצב קשה, השופטים מורים עבירה. השופט דורן שרק, עבירה של מספר 5, הרכז זורקיץ', עבירה שנייה בתוך 20 שניות. 67-62, 5 נקודות יתרון. לא כל כך גדול, אבל לא כל כך קל למחוק. הפרי קיבל כדור מצוין מאל וויליאמס. שיתוף פעולה טוב מאוד של השניים. 64-67. הרדו של פטרוביץ'. מכאן גבוה ורגוע מאוד פטרוביץ'. זורקיץ' עכשיו הצעיר. דלי פאגיץ'. מכניס פנימה לפטרוביץ'. והכדור ברח והוכנס פנימה. שתי הקבוצות נוקטות בצורת שמירה די דומה. כאשר הכדור נמצא אצל דלי פאגיץ', שני שחקנים שומרים עליו, וכאשר הכדור מגיע לוויליאמס, גם כן שני שחקנים שומרים עליו. זה אומר שיש חור מסוים בהגנה. השאלה כיצד וויליאמס ודלי פאגיץ' יצליחו למצוא את השחקן החופשי. הנה כרגע אנחנו רואים את דלי פאגיץ' שומר יחד עם השומר של וויליאמס. הוא הצליח למצוא את אוסי פרי חופשי, והוא קלע את הסל. ועכשיו היה שם תיקול בין הרואסטי, שהוא בסך הכל 1.88 מטר וצנום צנום מול דלי פאגיץ', 1.98 מטר וחזק חזק. מכבי תל אביב איבדה 6 כדורים, פרטיזן 10. וויליאמס עם הכדור, חסימה ללו סילבר. בחוץ, פרי שלח יד אבל נתן את הכדור לזורקיץ', והזורקיץ' הזה, כמו שאמר אלף קליין, לא משחק יותר גרוע מסלבניץ'. דלי פאגיץ' עכשיו. יש לו היום מאבק פרטי עם לו סילבר. הוא ניצח. 71-66, שוב 5 הנקודות הללו. ברקוביץ' עם הכדור. האוסטי. וויליאמס עכשיו. מכניס טוב מאוד את האוסטי פנימה, יופי של סל. לזה בדיוק התכוון פרשננו, ואומרו ששניים על וויליאמס, מישהו חייב להשתחרר. עכשיו מוטי חטף כדור, שריקה לעבירה של זורקיץ', נמצא טוב מאוד של מוטי, והרכז היוגוסלבי כבר עם 3 עבירות. תשע דקות ושלוש שניות לסיום. הכדור מן הצד של מכבי תל אביב, יש ליוגוסלבים עדיין 3 נקודות יתרון. פרטיזן בלגרד, 8 עבירות קבוצתיות עכשיו. ברקוביץ' יצא, צימרמן חזר. הכדור אל סילבר, פרי מסמן ומקבל, הטעיה אל הקרש, ושריקה לעבירה של סאבוביץ'.
לא כל כך משמעותי, מכיוון שסבוביץ' הוא לא שחקן מפתח, בסך הכל שתי עבירות שלו. עכשיו עבירה של חייבת קליעות, שלוש מהן, כדי להשיג שתיים טובות, אוסי פרי יזרוק. אוסי פרי עם 70% הצלחה מן השדה, 18 נקודות בסך הכל, והוא הקלה המצטיין של מכבי תל אביב הערב. חולה או לא חולה. אולי כשיש לך חום אז זה עוזר לכדור להתגלגל לסל. עוד זריקה אחת לפרי, יש לו עוד שני ניסיונות לאחת הזו. ועכשיו הזדמנות לתקן. יכול לעלות את מכבי תל אביב ל-70 מול 71. הצליח, נקודה אחת יתרון ליוגוסלבים. 8:48 לסיום. עלי פאגיץ' עם הכדור. מתרוצץ עם סילבר, זורק וקולע, איזו מכונה. דלי פאגיץ' קולע את הסלים בשתי צורות, או ששחקנים אחרים חוסמים לו, או שמפנים לו חצי מגרש, והוא משחק עם השחקן שלו אחת על אחד. הוא לא יקלע היום 55 נקודות, כמו שאמר אלף קליין, אבל הוא מוכיח את הגדולה שלו, כאשר צריך סל דחוף, מפנים לו את המגרש, הוא שם את הכדור בטבעת. לא נעים להגיד. הרואסטי, ניסה להכניס את הכדור פנימה לוויליאמס ולא הצליח, עכשיו דלי פאגיץ' שוב. הפסיד את הכדור, אבל מקבל פטרוביץ'. לא. שלוש שניות. הכדור אל פרי. פרי טיפס בלי כוונה על אחד מאנשי המשלחת היוגוסלבית. העבירה נרשמה לחובתו של פשיץ' לפני שפרי קיבל את הכדור. היוגוסלבים עברו את תחום שמונה העבירות, שתי זריקות לאולסי פרי. יכול לצמק בנקודה אחת לפרטיזן. הוא ראשון בפנים, 73-71. אולסי פרי כבר ב-31, אבל השנים לא כל כך משמעותיות לגביו, הוא עדיין שחקן מפתח במכבי תל אביב, הוא עושה את מה שצריך. הכדור של פטרוביץ', דלי פאגיץ' מתחיל לרוץ, סילבר רץ איתו, סילבר יעשה עם הרבה קילומטרים, ודלי פאגיץ' מנטר על שתי רגליים, שריקה לעבירה של... לא, השופט מורה שהייתה שם עבירה של מספר 6, צימרמן. זהו השופט הטורקי דורן. וג'ק צימרמן עכשיו 4 עבירות. שבע דקות 51 לסיום, נקודה יתרון לפרטיזן בלגרד. ברקוביץ' מתכונן לחזור לשחק. עכשיו דלי פאגיץ' זורק, החטיא, וויליאמס על הכדור החוזר, ושריקה לעבירה נגדו על פגיעה בפטרוביץ'. וויליאמס לקח 11 כדורים חוזרים, 7 בהגנה. האחרון הזה שראינו עכשיו, ה-11 במספר, היה קשוח מאוד, הוא ירד ופטרוביץ' ספג ממנו חבטה. יש כאן הפסקה קלה במשחק, פטרוביץ' אמנם ספג את העבירה, אבל זה היה בסך הכל מאבק על הכדור במסגרת החוקים הלגיטימיים של כדורסל. לא היה מקום להפסיק את המשחק, וקצת פחות משמונה דקות השופטים קצת איבדו את הרסן במשחק בכמה שריקות לשני הצדדים. הם חייבים קצת להעלים עין גם מכל, לא צריך לשרוק פאול לכל נגיעה, מכיוון שהמשחק הזה בסופו של דבר ייגמר כאן בעוד שעה, שעה וחצי. צריך לתת למשחק ללכת ורק להקפיד על דברים יוצאים מן הכלל. פטרוביץ' כרגע מתקשה לעמוד במתח. אני מקווה שבבית אפשר להרגיש משהו מהר הגע שמקיף אותנו כאן סביב. אני בטוח שאתם מרגישים, 7 דקות 42 לסיום, שתי נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד. אבל צריך לומר שזה לא סוף הדרך. לפרטיזן בלגרד אולי סוף הדרך אם היא תפסיד, אבל למכבי תל אביב יש עוד שני משחקים, אחד מהם בבית, ועכשיו עבירה של מספר 10, סבוביץ'.
כאמור, למכבי תל אביב עוד משחק נגד ברסלונה בשבוע הבא. מתוך שלושת המשחקים הללו, כולל הערב, מכבי תל אביב יכולה להרשות לעצמה להפסיד שניים. השאלה, באיזה מהם תנצח? והיינו רוצים שהניצחון הזה יהיה כבר הערב, כדי לחסוך כאבי לב בשבוע הבא. ברקוביץ' מחזיר את הכדור, 73 למכבי, 74 לפרטיזן, ועכשיו הזדמנות לשוויון. קר מזג מיקי ברקוביץ', 74, 74, כאילו מתחיל מחדש, 7:30 לסיום. פטרוביץ' עם הכדור. עכשיו האדרנלין זורם חזק ומהר, סבוביץ' מכניס את הכדור פנימה. כאילו לא קרה כלום. 76-74, הרועסטי. אל פרי. פנימה לוויליאמס, מסירה לא טובה, פשיץ' שהשתלט על הכדור הזה. אלה טעויות שצריך להימנע מהן. הכדור אל פטרוביץ'. צעדים ארוכים ארוכים. הקהל רוצה צעדים, אבל דראז'ן דניפאניץ' רוצה לקלוע והוא מצליח. 25 נקודות. 78-74, שוב 4 נקודות, יתרון לפרטיזן בלגרד. מכבי תל אביב לא מוצאת את הדרך ואת הפתרון איך לברוח. לעומת זאת היוגוסלבים, סבוביץ' הולך אל הסל, אחתי, פרי מקבל את הכדור ומבזבז אותו. למה? דראז'ן דניפאניץ' עכשיו. מכיר את הכדור לפטרוביץ', שריקה לעבירה של פרי. רלף קליין לוקח פסק זמן, זהו פסק הזמן השני שלו, נותרו עוד 6:28 לסיום. נשמע מה אומר קליין עכשיו ברגעים המחריב. אוקיי, רוסי, רסט. עכשיו אנחנו משחקים 3-2 דאון זון. ואנחנו נראים את הפאגיש, זה פאול, יש 6 מינות, הרבה זמן לגבי. הם 8 פאולים, מוסד הבאלה אינסייד, ביג קלבר. Don't make them 8 fouls. One now, it's right now. It's only two baskets. Let's go, guys. Get the ball. You got to double up and hustle. Yes, yes, let's go. Let's go. Come on. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. בגלל שנברקוביץ' הנפשוט, רילה פאמר. ובכן, בפעם, אני כבר איבדתי את החשבון במשחק. מכבי תל אביב שוב משנה את צורת השמירה. והשמירה תהיה עכשיו שלושה שחקנים ישמרו בקו הקדמי של האזורית. שני שחקנים תחת הסל, בתקווה שהפעם... אולי הפעם היוגוסלבים ייכנסו לאיזה דקה שתיים של מבוכה עד שיתארגנו מול צורת ההגנה הזאת, ובצורה כזאת אולי תצליח מכבי למחוק יתרון שכרגע עומד על 5 נקודות לזכות פרטיזן. אם פטרוביץ' ידייק זה יהיה 6 נקודות, 6.5 דקות לסיום. נראה לי שאנחנו שוב הולכים לקראת דרמה, משהו בסגנון של קנטו לפני כשבועיים. האוסטים הכדור 80-74 ליוגוסלבים, ברקוביץ' זורק, לא טוב, וויליאמס פיתר על הסל, נחסם בעבירה. עבירה שוב של מספר 10, סבוביץ', יש לו 4 עבירות עכשיו. סבוביץ' הוא אחד הגבוהים של הקבוצה, יש להם כמה וכמה שחקנים מעל 2 מטרים ו-2 סנטימטרים, בחוץ עדיין גרבוביץ', 2-0-2. עולים 74 עדיין, עכשיו 75. ההזדמנות האחרונה של ארל, הכדור בפנים. 6:19 לסיום, 4 נקודות יתרון לפרטיזן בלגרד. דיברנו על הסיכויים קודם, פרטיזן בלגרד צריכה לנצח בכל שלושת המשחקים כדי להפיל לגמר. הערב מול ברסלונה, בברסלונה מול היוונים בבית, מה שלא יהיה כנראה בעיה, ובינתיים הכדור של מכבי תל אביב. מוטי אורסטי מפלס דרך בין חתחתים שם, ברקוביץ' זורק. יופי. לא ראינו הערב הרבה, ברקוביץ' בפינה האהובה עליו שם בצד ימין, אבל הנה הזדמנות טובה. 78 למכבי, 80 לפרטיזן בלגרד. רק 2 נקודות יתרון. ריסטנוביץ' חזר לשחק מספר 6 של דלי פאגיץ'. פטרוביץ' משחק לאורך כל המשחק, עדיין לא יצא לנוח. עכשיו ריסטנוביץ' זורק מרחוק, כוי איזה זריקה מצוינת של ריסטנוביץ', הוא משחק עם 4 עבירות. הכדור של מכבי תל אביב מן הצד, השעון נעצר על 5:25, 4 נקודות יתרון לפרטיזן.
ג'ק צימרמן עכשיו מחליף את פרי. וויליאמס עם הכדור, הכין אותו לארו אסטי, עדיין קשה לזרוק. עכשיו מיקי, אולי לא יכול לזרוק, כבר אחד עליו, מחליף כימון לג'ק צימרמן. ווירס מקבל את הכדור, נחסם על ידי סבוביץ', אבל השופט מורה שהחסימה הייתה מעל גובה הטבעת. הסל נחשב 82-80. סבוביץ' לפרטיזן, 5 דקות בדיוק לסיום המשחק. פטרוביץ' דרך קצת על מיקי ברקוביץ', אומר לו עכשיו בלי כוונה, ושני שחקנים יוגוסלבים על הכדור. בא הרואסטי ולקח, יחלוקו, הרואסטי קדימה, ברקוביץ' מחכה, מקבל בחוץ. איזה כדור משונה, מטווח של 1.5 מטר. זה עניין של הצבים. עכשיו סילבר בא לנסות לתפוס את הכדור, דליפגיץ' החמיץ, הכדור של סילבר, מלחמה על כל כדור גובה עכשיו. סילבר פנימה לברקוביץ', דרך הרגל של היוגוסלבים, שריקה לעבירה. עבירה של סבוביץ', חמישית במניין. פטרוביץ' שם כועס מאוד על השופט ריצ'רדסון. ובינתיים בצד ימין, מוטי הרואסטי. מה קרה למוטי הרואסטי? הפנים שלו ספוגים בדם. מוטי הרואסטי נפגע, אנחנו היינו עסוקים בעיצומה של ההתקפה של מכבי תל אביב. יש לו שריטה די עמוקה, אפשר היה לראות. הוא מנסה לספוג את הדם. השעון על 4:27. מוטי הרואסטי יוצא. אורי בערב, הפיזיותרפיסט של מכבי תל אביב, יטפל בו. ועכשיו גם מנקים את המשטח, הפעם לא מזהה. ובכן, 4.5 דקות לקראת הסיום, שתי הקבוצות למעשה משחקות בלי הרכזים שלהם. סלבניץ', אנחנו רואים כאן את מוטי על הספסל, פצוע. סלבניץ', הרכז היוגוסלבי, לא משחק היום בכלל, מכיוון שהוא חולה. נצרף לזה את מריץ', שחקן הציר של פרטיזן, שסובב את הרגל במחצית הראשונה. יש לנו כאן כל מה שאנחנו רוצים. הקרב הזה הוא חם מאוד. אני מוכרח לציין שהוא בגבולות הספורט. בסך הכל זאת הייתה פגיעה לא מכוונת, וזה קורה בספורט. אני מוכרח גם לציין עוד דבר, שלמזלנו שעון המשחק תוקן במחצית. אני לא רוצה לתאר לעצמי מה יקרה אם יחזור פחות או יותר הסיפור של קנטו עם סל בשניות האחרונות, כאשר כאן שופט הבינלאומי דוד אגן לוקח את הזמן בשעון וצריך להפעיל את הצופר עם השרוקית יד. כאשר אחד מן הצמד חמד מקבל טיפול בחוץ ונכבש, החבר השני עושה עכשיו את העבודה ויכול להגיע שוב לשוויון 82. ברקוביץ' מגיע. 4:27 לסיום, שוויון, והכדור של היוגוסלבים ריסטנוביץ'. מי שאמר שהדרך לגמר היא קלה, מלאת תענוגות, לא ידע אשר סך פיו, מכיוון שכל משחק, גם בבית, הוא קשה עד מאוד. פטרוביץ' עם הכדור. עכשיו פשיש מתחת לסל, נחסם על ידי וויליאמס. הכדור אל פרי בטעות, ויופי. עכשיו סילבר. סילבר זרק את הכדור אי שם. הקהל לא משחק. 3:52. טייקו 82. הכדור של ריסטנוביץ', ניסיון של צימרמן לחטוף את הכדור נכשל. גם מיקי ניסה לגנוב ולא הצליח. עכשיו פטרוביץ', משבעה מטרים, מדייק, יתרון 2 נקודות לפרטיזן. 3:30 לסיום. צימרמן ינהל את המשחק עכשיו. ברקוביץ' בא לקבל. סילבר כעת. סילבר הפסיק לזרוק. הוא עסוק בשמירה על דליפגיץ'. הכדור עכשיו של אר וויליאמס. הולך לבב. פספס. הכדור של היוגוסלבים, זה לא טוב. 3:10 לסיום. יש להם יתרון של 2 נקודות שיכול להפוך ל4. מכבי תל אביב לוחצת על כל המגרש עכשיו. משחק עכשיו בקבוצה היוגוסלבית מספר 7, קרקז, איבד את הכדור, הנגיעה הראשונה שלו. ברקוביץ' הולך אל הסל ומשיג סל, מכיוון שההצמדה אל הלוח אינה חוקית בכדורסל. זה בא כדי למנוע מן השחקנים הגבוהים לעצור את הכדור בדרך לא חוקית.
דרקוביץ' חבוש, אנחנו לא יודעים אם יחזור לשחק במצב כזה. כמובן שהתכוונו לארואסטי. בינתיים המשחק נעצר מכיוון שהמשלחת היוגוסלבית טוענת שיש יותר מדי אנשים מאחורי הספסל היוגוסלבי, וזה מפריע. באמת יש הרבה אנשים. עכשיו עושים סדר. המתח רב מאוד על הספסל היוגוסלבי, אני בטוח שגם אצל רלף קליין וחבריו הכל מתוח מאוד. אנחנו שומעים את השופט ריצ'רדסון מסביר לצ'וקוביץ' המאמן לא ללכת אל הקו. צ'וקוביץ' מטייל בכל המחצית השנייה על כל קו האורך. שוויון 84, שתי דקות 50 לסיום. קרקז מסר את הכדור, סילבר ניסה לחטוף והצליח בסופו של דבר. פרקוביץ' מקבל את הכדור לצד וחצי כמו שצריך. 86 למכבי תל אביב, 84 לפרטיזן בלגרד. שתי דקות 32 לסיום, אפשר לנצח. הכדור של קרקז מספר 7, ריסטנוביץ', השניים הללו סידרו את המשחק נגד קנטור. דלי פאגיץ' עכשיו, הזמן עובר ובינתיים עבירה של דלי פאגיץ'. השופט ריצ'רדסון נדמה לי איבד קצת האשתונות ודלי פאגיץ' לא מוכן לקבל את הדין. עבירה רביעית לדראז'ן דלי פאגיץ', עוד אחת מאותן החלטות של שופט שאתה לפעמים רואה ואומר זכותו, דעתו. המשחקים של מכבי היו בזמנו מסווגים בטלוויזיה כתוכניות בידור. בזמן האחרון, מאז שאורסון ולס ירד מן המסך, הם מסווגות, אני חושב, כסדרת מתח. אין לנו פה משחק אחד שעובר בשקט, וזה מעניין. אבל נראה לי שגם השופטים קצת מתקשים במתח הזה לתפקד. ובמצב כזה, המשחק הזה הוא כמשחק פוקר. שאלה איזה קלפים יבואו כאן. הם יכולים לשגות לכל הכיוונים. וחבל מאוד שמשחק בסופו של דבר מגיע להחלטה של שופט, אבל אין לי שום ספק שבסופו של דבר תנצח הקבוצה הטובה יותר. והקבוצה הטובה יותר אולי בדרך לניצחון, כאשר ג'ק צימרמן זורק עוד כדור אחד בפנים, ועכשיו סוף סוף למכבי תל אביב 4 נקודות יתרון. 88-84, 2 דקות 17 לסיום. ריסטנוביץ' עם הכדור אל דלי פאגיץ', נאבק שם עם פרי, שחרר את הכדור לזורקיץ'. קשה להם לעבור עכשיו את ההגנה. והשופטים קובעים עבירה של אולסי פרי, עבירה רביעית שלו. השעון מורה, כמו שאתם רואים, שתי דקות 9. וצ'וקוביץ' מבקש פסק זמן, מכיוון שהוא בפיגור של 4 נקודות. That either side he goes, don't let him get the ball. He will play left alone. Boxing one on him. Yes. Keep pressing that point ball. Yes, let's go. Go. No, but we don't have no boxing foul. One. No foul. We don't have boxing one. But we have to play the side man to man. And go for the let's foul. On the offense, they got eight. ובכן, מכבי תל אביב שוב חוזרת לשמירה של אחד הדלי פאגיץ' וארבעה אזורית, מכיוון שבמצבים כאלה הוא יהיה זה השחקן שיקח את האחריות על עצמו. הוא מנסה כרגע בכוחות עצמו להכריע את המשחק. מכבי אינה שומרת 4-1, אבל פוקחים עין מיוחדת בשטח שהוא נמצא. עכשיו שתי עיניים של ברקוביץ' ולו סילבר. מכניס הכדור פנימה לפטרוביץ', חסימה טובה מאוד של אהרון וויליאמס. אולי זה נתן למכבי תל אביב את הסיכוי לגמור את המשחק הזה כמו שצריך. עכשיו אל וויליאמס מקבל כדור כמעט עבוד מג'ק צימרמן, מחכה לעזרה. מאחור מגיע פרי. הכדור של וויליאמס אל סילבר. מרגיע קצת את האווירה. דקה וחצי לסיום. ג'ק צימרמן עם הכדור. ברקוביץ'. עוד 8-7 שניות. צריך לזרוק. לא הולך היום, אבל אל וויליאמס מתחת לסל, לא מצליח. עוד ניסיון ועוד ניסיון. עכשיו הכדור בחוץ ליוגוסלבים.
דקה ו-13 שניות לסיום. פרי על כדור חוזר, צימרמן ממהר. הזמן עכשיו משחק עם מכבי תל אביב. סילבר זורק, קצר מדי, לא טוב. אף אחד לא בא לכדור החוזר. מיקי ברקוביץ' נאבק שם, אבל חוץ ליוגוסלבי. ובכן, גבירותיי ורבותיי, זה המצב, דקה בדיוק לסיום, 4 נקודות למכבי תל אביב. ריסטנוביץ', זורקיץ', פטרוביץ', שריקה לעבירה של נאיר וויליאמס. עבירה של נאיר וויליאמס, מכבי תל אביב גם כן מעבר לתחום העבירות הקבוצתיות, השאלה אם 2 או 3 זריקות יחליט השופט, הוא מחליט 3. זורק פטרוביץ', כדור ראשון בפנים, פטרוביץ', הנקודה ה-20 שלו. עוד ניסיון אחד כדי לתקן, 85 לפרטיזן, 88 למכבי תל אביב. רק 2 נקודות יתרון עכשיו, 51 שניות לסיום, 88-86. מכבי תל אביב אסור עכשיו לאבד את הכדור. ברקוביץ' מקבל, סילבר בא לקחת, עדיין לא יכול. פרי, ברקוביץ', ברקוביץ' מנסה ללכת אל הסל, עדיין לא. פרי, שוב ברקוביץ', איך עוברים פנימה? ברקוביץ' נאמר על זריקה, בחוץ, אהו וויליאמס נלחם, הפסיד את הכדור. 25 שניות לסיום, היוגוסלבים יכולים להשוות. עכשיו צריך להיזהר גם מעבירה, זורקיץ' עם הכדור, קליין על הקו, אומר לחניכים, צועק, אבל הם לא שומעים אותו. הכדור של ריסטנוביץ', דליפגיץ' יזרוק, לא הצליח, הכדור של מכבי תל אביב. מה מורה השופט? השופט דורן החליט החלטה של מי הכדור. פטרוביץ' בא להתווכח קצת עם השופט, גם קליין נמצא שם. השעון, כמו שאתם רואים, על 3 שניות לסיום. למה זה צריך להיגמר ככה? שוב, כמו שקורה יותר מדי בזמן האחרון, הטכניקה משחקת תפקיד חשוב מדי בסיומם של המשחקים. קשה להבין מתנועותיו של דורן יחד עם ריצ'רדסון של מי הכדור. ריצ'רדסון מסביר משהו ליוגוסלבים, נדמה לי שהוא מסביר להם שהכדור של מכבי תל אביב. דורן מסביר שהוא לא שרק שום דבר וגם לא שמענו כאן שריקה, פשוט מאוד היה כדור של מכבי. היוגוסלבים טוענים שאחד משחקני מכבי נגע בכדור ברגלו והם דורשים שהכדור יעבור אליהם. כך או כך הכדור הוא של מכבי, 3 שניות מכבי תל אביב יצטרכו להחזיק בכדור עד לסיום המשחק. זכרו, השעון מתחיל לפעול כאשר השחקן בשדה מקבל את המסירה. הנה פרי קיבל, עכשיו השעון רץ ועכשיו יש לו זמן למסור, והשעון מצלצל. סיום המשחק בדרך הקשה אומנם, אבל גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב שוב נגמר גביע אירופה לאלופות, ושוב לידינו השחקנים היוגוסלבים משמיעים נאצות לעבר המזכירות. אבל זה לא משנה את העובדה, מכבי תל אביב 80 ומכבי תל אביב בהתקפה הראשונה.